שממש הלילה חלמתי חלום על זוג כזה שפשוט לא מוכן לבטל את הכרטיס הזה ולעבור לכרטיס אחר. למה? כי מרגיש... יש נכנסים לברוך מכל הכרטיסי אשראי, ויש דבר כזה שנקרא כרטיס אשראי דיירקט. מי צריך אותו באמת? זה הכרטיס אשראי לדעתי שהכי שנוא עליי, כי תכלס מה שהכרטיס הזה עושה, הוא מיועד אולי לחיילים, אולי לאנשים שההורים קצת לא סומכים עליהם, או לחבר'ה צעירים, יש להם איזה תקציב חודשי בחשבון, שמשתמשים רק בכסף הזה. אבל אני פגשתי זוגות שמשתמשים בכרטיס דיירקט, ואין להם כסף בחשבון, הוא רק מכניס אותם ליותר מינוס ממה שהם גם ככה נמצאים בו. אז אני אומר, למה השימוש בכרטיס הזה? עכשיו, אני יכול לשתף אותך שממש הלילה חלמתי חלום על זוג כזה שפשוט לא מוכן לבטל את הכרטיס הזה ולעבור לכרטיס אחר. למה? כי מרגישים שזה נותן להם ביטחון. בסופו של יום זה לא עוזר להם לנהל את הכסף שלהם בצורה טובה יותר. כי כשהם משתמשים בכרטיס הזה ואחרי זה רוצים לבוא ולעקוב אחרי ההוצאות שלהם, אנחנו שמים לב שכל החיובים מופיעים לנו גם בחשבון, כי בעצם כל חיוב שיורד בכרטיס אשראי הוא יורד גם בחשבון, מופיע ממש בעובר ושב. וגם בתוך האפליקציה של הכרטיס הבנקאי, אז יש לנו את זה גם מפה, אנחנו צריכים כאילו לראות איך לבוא ולסדר את זה על מנת שיהיה לנו קל לנהל את זה. וכל האנשים שיצא להיפגש איתם, זה לא קל לנהל את זה, וגם אתה משלם על הכרטיס הזה כסף, וגם זה נורא מבלגן לך את ניהול הכלכלי בחשבון, כאילו אתה נורא מתבלגן מזה, ובנוסף לכל זה גם לא תורם לך, כי אנשים שנמצאים במינוס זה ודאי וודאי לא מתאים להם. בקיצור, אני לא סובל את הכרטיס הזה.